ומרתי כמן מסריה מן באר שבע, מן באר שבע גאוזנה וחלפנה תלת הולד, בנת וולדין. עד אחד מתת, אללה ירחמה, היא כמן מתת, ומתפונה בבית קברות שלנו. אני שופט מראתי כת צוירה, אבוה ואומה באו גום ענדינה, ואני שופטה, חביתה, ואונה יאללה, נגאוס מעבד. טייב, כאן אומי עגת في الفرح فين اتجوزنا واتجوزنا في أفاقيم أفاقيم اتجوزنا هناك و جم عندنا الهريم بتوعها أخدونا وعشنا مع بعض مراتي جابت بقولت لك أنا ولدين وبنت بنت وولدين بس هو ده